בבית הכנסת שלנו היה איש ששמו היה יצחק מזרחי. אבל אף אחד מהמתפללים לא קרא לו בשם הזה. כולם קראו לו יצחק צ'ייצ'י. למה צ'ייצ'י? זה מאוד פשוט. ליצחק היה מזנון קטן במרכז ירושלים, שבו הוא היה מוכר לאנשים עוגות, עוגיות, סנדוויצ'ים, בורקסים, קפה. אבל בעיקר המקום התפרסם בזכות התה המשובח והנפלא שיצחק היה מגיש בו. המזנון הוקם למעשה עוד על ידי אביו של יצחק, שעלה לארץ מכורדיסטן בשנות ה-20 של המאה הקודמת. ואחרי שיצחק גדל ובגר, הוא נכנס אל העסק המשפחתי וניהל אותו ביד רמה. תה, צ'י, צ'ייצ'י. בבית הכנסת, צ'ייצ'י מילא תפקיד של גזבר ושמש, אבל התפקיד הלא רשמי, ולמעשה התפקיד העיקרי שלו היה שר המשקים של בית הכנסת. צ'ייצ'י היה מכין תה וקפה למתפללים בכל מיני הזדמנויות, בסעודות מצווה, בשמחות, באזכרות לא עלינו, בשיעורי תורה, אבל בעיקר בתפילת הסליחות, שהייתה נאמר בבית הכנסת בימות חודש אלול ובעשרת ימי תשובה. המתפללים היו באים לבית הכנסת באשמורת הבוקר, 4:30, כשקורי השינה עדיין דבוקים להם לעיניים, וצ'ייצ'י, כשראה את המצב העגום של המתפללים, היה מיד ניגש למלאכה, נכנס אל המטבח, ויוצא כעבור כמה דקות עם מגש גדול, מלא בכוסות של תה וקפה, עובר בין המתפללים ונותן לכל אחד את המשקה שהוא אוהב. וכשהמשקה החם היה מחליק בגרונות, היו הגרונות נפתחים, ואיתם גם הלבבות, והתפילה הייתה עולה מעלה ופותחת את שערי השמיים. בנוסף לכל המעלות שלו, צ'ייצ'י גם היה אוהד שרוף של קבוצת בית"ר ירושלים. מה זה שרוף? הבן אדם, רק שתבינו. אם מישהו אפילו בטעות היה אומר לידו את השם של אורי מלמיליאן, הוא היה משיל את נעליו מעל רגליו, נעמד על הרגליים שלו, ובחרדת קודש אומר, קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות, לא כל המגרש כבודו. הוא לא היה מפספס אף משחק בית של בית"ר. בכל שבת שבה בית"ר הייתה משחקת באימקה, כאן לא רחוק זה היה, אתם זוכרים? בכל שבת כזו הוא היה הולך ברגל אל המשחק וחוזר ברגל אל בית הכנסת, מגיע אל בית הכנסת קצת לפני תפילת ערבית של מוצאי שבת. ולפי הדרך שבה הוא נכנס אל בית הכנסת, ידעו המתפללים בוודאות שאין גדולה ממנה מה הייתה התוצאה של המשחק. אם הוא נכנס עם חיוך מאוזן לאוזן, כולו זחוח, עם הליכה כזאת כמו טווס, כולם הבינו שבית"ר ניצחה. אם הוא היה נכנס במין הליכה כזאת סתמית ויומיומית, אז הבינו שכנראה זה תיקו, אבל אם הוא היה נכנס כולו שפוף, עם עיניים כבויות ומבט ככה, נעוץ באדמה, כולם הבינו שמה לעשות. אלוהים השבת לא היה צהור, והיו לו עיסוקים אחרים, ובית"ר הפסידה. לעומת זאת, בשבתות שבהן בית"ר הייתה משחקת מחוץ לירושלים, אז זה היה סיפור אחר. צ'ייצ'י אחרי הכל היה אדם שומר מסורת, וחוץ מזה הוא גם הגבאי של בית הכנסת. בן אדם כזה, תסכימו איתי, לא יכול לנסוע בשבת, אבל צ'ייצ'י קיבל היתר מיוחד מהרב של בית הכנסת, חכם יוסף, שהבין בהיגיון הבריא שלו שיש פה מקרה מובהק של פיקוח נפש דוחה שבת. קיבל ממנו היתר לשמוע את המשחקים, את משחקי החוץ של בית"ר ברדיו בתוכנית שירים ושערים. וזה היה משהו תקדימי. למעשה צ'ייצ'י היה השמש היחיד בכל בתי הכנסת בירושלים, אם לא בכל הארץ, שקיבל מהרב שלו היתר כזה. וככה בכל שבת שבה בית"ר הייתה משחקת מחוץ לירושלים, אפשר לראות ליד בית הכנסת את התמונה הבאה. יושבים להם קבוצה של יהודים על גדר אבן נמוכה ליד בית הכנסת. במרכז החבורה יושב לו צ'ייצ'י, כמו איזה אפנדי, ורדיו טרנזיסטור דבוק לו לאוזן, עם ווליום נמוך, כדי שרק הוא יוכל לשמוע. וכל החבר'ה מסתכלים פה ככה בציפייה, בעיניים רעבות, תזרוק איזה פירור, תגיד משהו, מה הולך שם? והוא כלום, מקשיב, שומר את כל המידע לעצמו. והחבר'ה מדי פעם כבר לא יכולים, אומרים לו, צ'ייצ'י, נו בחייך, תגיד, מה קורה? כמה בית"ר? רצה הגורל, והמזנון של צ'ייצ'י היה ממוקם לא רחוק מבית ההסתדרות, ברחוב שטראוס בירושלים. ההסתדרות, כולנו יודעים איזה קבוצה היא מזוהה, וצ'ייצ'י כאמור אוהד בית"ר. לא מעט מהפקידים והעובדים של ההסתדרות היו מגיעים אליו בהפסקת הצהריים שלהם. לאכול איזה סנדוויץ' או עוגה טובה, לשתות תה או קפה. הם העדיפו את התה הטוב והנפלא שהגישו אצלו על פני התה הדלוח שהיו מגישים שם בהסתדרות. עכשיו צ'ייצ'י, אם במשך רוב ימות השנה היה אדם חם, לבבי, מסביר פנים ונוח לבריות,
הרי שבשבוע שלפני הדרבי שבין בית"ר והפועל, האיש היה משנה את אורו. ממש משתנה ב-180 מעלות והופך מאיש נחמד ולבבי למין תרנגול קרב. מה זה תרנגול? לשור זועם, שרק מחפש הזדמנות להתקוטט ולהתנגח ולהתחרקש עם הפקידים של ההסתדרות שבאים אליו למזנון. ובכל יום ויום, ימות השבוע שקדם לדרבי, אפשר היה לראות בשעת צהריים את התמונה הבאה אצל צ'ייצ'י במזנון. יושבים להם 9-10 אנשים, זה היה מזנון קטן, זו הייתה הקיבולת המרבית שלו. וצ'ייצ'י עובר ביניהם עם המגש, כוסות של תה וקפה, נותן לכל אחד את המשקה שהוא הזמין, ויחד עם כוס המשקה הוא גם מוסיף איחול חם ולבבי מעומק הלב הבית"רי שלו לאחד מהשחקנים של הפועל ירושלים. זה נראה ככה בערך. תסלחו לי רגע, כן? בבקשה, חביבי, כוס תה עם נענע כמו שאתה אוהב. אלי בן רימוז', אינשאללה ישבור את הרגל. גם אתה, חמודי, בבקשה, כוס תה חלש. לא עשיתי חזק מדי. ויוסי תשמע, איך רבטו. ואתה, חמודי, בבקשה, כוס קפה בוץ חזק, משהו על הכיף כיפה. ונחום תשמע, הג'ינג'ר המכוער של יוסי תשמע. אינשאללה יחטוף העלת קיבה ושבוע לא עשית לשלשל. בבקשה, גם אתה, כוס תה עם לואיזה, משהו על הכיף כיפה. וציון נרים. אינשאללה יעמוד מול שער ריק ומעליו תעבור ציפור, תחרבן לו לתוך העין, ובגלל העברת הכדור ישר לעננים. וככה צ'ייצ'י היה ממשיך וממשיך, והוא לא היה מקפח אף אחד מהשחקנים של הפועל. מהכוכב הכי גדול, אלי בן רימוז' ועד אחרון שחקני הספסל, שאת שמו תסלחו לי, אני לא זוכר. וכמובן, הפקידים והעובדים של ההסתדרות לא פריירים, לא עשו אותם באצבע, והחזירו לו באבי אבות אבותיו, ותוך דקות המקום שמה הופך לזירת אגרוף מילולית, כששני המחנות זורקים בוץ ורפש אחד על השני. כמובן, הכל בחיוך וברוח טובה. ויהי היום, יום חמישי ליתר דיוק, בדיוק יומיים לפני הדרבי שבין בית"ר והפועל, שהיה אמור להיערך באותה שבת באימקה. באותו יום חמישי, אבא שלי ואני הגענו לבית הכנסת לתפילת מנחה מאוד מוקדם. היינו הראשונים שהגענו. היחיד שהקדים אותנו היה צ'ייצ'י. אנחנו נכנסים לנו אל בית הכנסת, ושם אנחנו רואים את התמונה הבאה. על בימת השליח ציבור עומד לו צ'ייצ'י ומתעסק עם ענייני הניירת והגזברות. הוא גם היה גזבר, חוץ מזה שהוא היה שמש. ומולו, ארון הקודש פתוח לרווחה, עם ספרי התורה והכל. וצ'ייצ'י, תוך כדי שהוא רושם את הרשימות שלו, מפזם לעצמו מתחת לשפם, יאללה יאללה יא בית"ר, הראשון בדרך, יאללה יאללה יא בית"ר, השני בדרך, יאללה יאללה יא בית"ר, השלישי בדרך. והשכינה שומעת את העלבונה, שומעת ושותקת. בהדרגה הגיעו עוד ועוד אנשים אל בית הכנסת. התחילה תפילת מנחה, לאחר מכן תפילת ערבית, ואחרי זה גם היה שיעור פרשת שבוע עם חכם יוסף. עברו יומיים, הגיעה השבת, ובדרבי שהתקיים באותה שבת, הופקעו במשחק 3 שערים, בדיוק כמו שצ'ייצ'י ביקש ליד ארון הקודש. אבל כל 3 השערים הופקעו לרשת הלא נכונה, הרשת של בית"ר. הפועל ניצחה את בית"ר באותה שבת 3-0. זו הייתה התבוסה המשפילה ביותר בכל תולדות היריבות הארוכה שיש בין שני המועדונים האלה, עד היום. למרות שהפועל בינתיים ירדה ליגה, זה לא נחשב. צ'ייצ'י חזר באותו מוצאי שבת אל בית הכנסת, אבל וחפוי ראש כמו שלא היה מימיו. ובמשך 3 ימים לאחר מכן, הוא לא העז לפתוח את המזנון, כי הוא ידע טוב מאוד מה מחכה לו שם מצד העובדים של ההסתדרות, שמחכים לו שם עם סכינים שלופות וקשיות בשביל לשתות את הדם שלו. מאותו יום והלאה, צ'ייצ'י כבר לא שר שירים של בית"ר בבית הכנסת. תודה.